ואיפה פרשת שבוע של מרכז משה בגין, אני שמח מאוד להיות כאן. יש לנו היום מפגש יוצא דופן פעמיים. פעם ראשונה, כי במידה ולא שמתם לב, אני לא אורית אבנרי, שהיא המערכת הרגילה של, של החוג הזה בפרשיות במדבר, ובשל נסיבות מסמכות היא לא יכולה להיות כאן היום, וביקשה שאני אחליף אותה לכבוד גדול לי. פעם שנייה מפגש יוצא דופן, כי המתכונת הרגילה של המפגש הזה היא במתכונת של שיחה בין מארח לבין אורח. לצערנו הרב נבצר מהאורח המיועד שלנו, דוקטור שי טגנר, להגיע היום בנסיבות פחות מסמכות, הוא לא בקו הבריאות, וזה חבל מאוד. שי הוא אדם מאוד מעניין ומאוד מיוחד, אז נאחל לו בריאות ונאחל לכם שתזכו לפנוע אותו בזמן דרכים. ובהיעדרו אני אנהל את השיחה הזו עם עצמי. אז אומנם אני לא אורית אבנרי, אבל מי אני כן? אז שמי אלון שלו. כמו אורית, אני עמית מחקר בין מכון הרטמן כאן בירושלים, ואני עוסק בפילוסופיה והגות יהודית ומלמד במסגרות שונות בתחומים הללו. אנחנו כאן היום לדבר על פרשת השבוע, פרשת שלח, פרשה משופעת בפרשיות מעניינות שאפשר להעביר עליהן הרבה זמן. נעשה סקירה קצרה של מה מופיע בפרשה. אז קודם כל יש את הנתח הגדול הראשון, שהוא פרשת המרגלים. לאחריו יש לנו פרשייה שעוסקת במספר קורבנות ומצוות התלויות בארץ. לאחר מכן יש לנו שתי פרשיות קצרות, הפרשייה של מקושש העצים ביום השבת, פעם ראשונה, המקרה ראשון שאנחנו מכירים בתורה של חילול שבת בפרהסיה, וגזר דין מיטה למחלל שבת, ובסוף פרשיית הציצית, שמוכרת לרבים מאיתנו מהתפילה שאנחנו אומרים פעמיים ביום, שהיא מוצמדת לקריאת שמע. אנחנו נשקיע היום את רוב הזמן בפרשייה הראשונה, פרשיית המרגלים, אבל ככל שיוותר לנו זמן ונוכל, אולי נקשר טיפה את מה שנאמר על פרשיית המרגלים גם לאחת או שתיים מהפרשיות האחרות שמופיעות בפרשה. אז כשקוראים את פרשיית המרגלים בקריאה ראשונה יחפה, זו פרשייה תמוהה מאוד. על כל תג ותג אפשר לשאול ולהרגיש תמיהות גדולות מאוד, ונציין כמה מהם, או לפחות אני רוצה להתעסק בכמה מהם. הראשונה זה עצם קיום האירוע הזה. מה פתאום מוציאים מרגלים לעשות איזשהו מבחן או בחינה לארץ שהיא מכונה כבר הארץ המובטחת? כלומר, כשאנו יוצאים לאיזשהו בחינה שדבר מה, לראות, ועוד מעט נדבר על הקריטריונים שמשה רבנו מבקש מהמרגלים לבחון לאורם את הארץ, אז אנחנו רוצים לבדוק אם הדבר הזה הוא מתאים או לא, ולהפעיל שיקול דעת, ולכן לבחור אם אנחנו מעוניינים בו ולא מעוניינים. אבל ככל שמדובר בארץ ישראל, עבור עם ישראל בשלב הזה במדבר, הבחירה כבר הסתיימה. כלומר, זוהי הארץ המובטחת שמיועדת לעם ישראל, לכאורה מובן מלב שנכנסים אליה, אז מה פתאום המבחן הזה, מאיפה פתאום באה בכלל השאלה? לבדוק האם אנחנו רוצים להיכנס לארץ או לא. משה רבנו נותן שני קריטריונים למרגלים, הוא מבקש מהם לבחון את הארץ, אם טובה היא או רעה, והוא מבקש מהם לבחון את העם, אין החזק הוא עם רפא. כלומר, גם טיב הארץ וגם טיב האנשים שנצטרך להתמודד איתם על מנת להיכנס לארץ ולרשת אותם. ועל פניו זה באמת יכול להתפרש כשאלת מבחן שכזו, האם כן או לא. כלומר, אם הארץ טובה, להיכנס, אם רעה, לא ניכנס. אם העם חלש, נלחם בו, נגרש אותו. אם העם חזק, לא נלחם בו, לא ניכנס, נחפש מקום אחר. ניכר שככה מרגלים הבינו את המשימה שהוטלה עליהם ממה שקורה בהמשך הסיפור. וניגש באמת להמשך הסיפור. הולכים המרגלים לתור את הארץ, חוזרים מהארץ עם פירות הארץ ועם דיווח. והמרגלים, סרט המרגלים, מוסרים דיווח שארץ היא טובה, ארץ זבת חלב ודבש, אבל העם הוא מאוד חזק. מגיבים אליהם כלב יהושע,
ומיד אומרים, אנחנו יכולים להתמודד עם העם הזה. והמרגלים האחרים, העשרה, משיבים להם. הם אומרים, לא נוכל, העם חזק ממנו, לא נוכל לעלות, ומיד לאחר מכן, מעיד הכתוב, שמה הם עושים? מוציאים דיבת הארץ רעה, ומכנים אותה ארץ עוקרת יושביה. אבל רק לפני שנייה העדתם שהארץ היא טובה. אוקיי? בקריטריון הזה הצלחנו, אבל בקריטריון השני של חוזקו של העם, נפלנו. פתאום באיטרציה השנייה, בגרסה השנייה של העדות שלהם, נכשלנו בשני הקריטריונים. גם העם חזק, וגם הארץ היא ארץ לא טובה, היא ארץ אוכלת יושביה. אני רוצה אפילו להציע שיש כאן שינוי גרסה כפול. אני רוצה רגע לדייק במילים של הכתוב שמופיעים בפרשה. אגב, הערת סוגריים. דרשנים נוטים בדרך כלל לא להצמד יותר מדי לפסוקים ככתבן, הם מעדיפים להיות יותר משוחררים וחופשיים לתת פרשנות יותר יצירתית. תקחו לכם ככלל אצבע, כשדרשן בוחר לדייק במילים דווקא, יכול להיות שזה דווקא כדי לדייק משהו שהוא לא בהכרח אינטואיטיבי. אבל נעשה ניסיון ונראה אם נצליח לשכנע אתכם. אז כשהם חוזרים ומעידים בפעם הראשונה, ואומרים, הארץ, ארץ, לבת חלב ודבש, וזה מה שיש להם להגיד על העם. אפס כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ידי הענק ראינו שם, וזה ממשיך, המלאק יושב בארץ, ועוד קצת תיאור של העמים שנמצאים שם. אם מדייקים בדברי הכתוב, לא מופיע שם שאנחנו לא יכולים לנצח. מופיע שמאוד חזקים. בגרסה השנייה, כשהם כבר מגיבים ליהושע ולכלב, הם אומרים, כן, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה ארץ אוכלת יושביה היא, כלומר פתאום היא ארץ לא טובה, וכל העם אשר היינו בתוכה אנשי מידות, וכולי, ולפני כן, הנה, דילגתי על מה שרציתי לקרוא, לא נוכל לעלות אל העם כי חזק הוא ממנו. כלומר, בגרסה השנייה יש אמירה מפורשת שלא רק שהעם הזה חזק, הוא חזק מכפי שנוכל לנצח אותו. למה הדיוק הזה חשוב בעיניי? כי כשאומרים על עם שהוא מאוד חזק, זה לאו דווקא אומרים שהוא לא מנוצח. אבל זה שאפשר לנצח לא אומר שכדאי להילחם. מדוע? כי למלחמה יש מחירים, נכון? ואם העם הוא חזק מאוד, המחירים יהיו כבדים. ויש כל מיני סיטואציות, בכל מיני הקשרים, עוד במלחמה, שיש איזשהו משהו שאולי היינו רוצים, ואנחנו בידינו להשיג אותו. אבל המחיר שידרש מאיתנו להשיג אותו יהיה כה גבוה, שאנחנו נחליט שלמרות שאנחנו מסוגלים, אנחנו לא הולכים על זה. בגרסה הראשונה של העדות של המרגלים, אפשר להבין את דבריהם באמירה, כן, אפס, כי אז העם הוא מאוד מאוד חזק. ולאו דווקא בלתי אפשרי שנמצח אותו, אבל העם הוא חזק מאוד. זה ידרוש מאיתנו מחירים מאוד מאוד גבוהים. לפחות זה יכול להשתמע כך. בפעם השנייה שמדברים, הם כבר אומרים באופן מפורש, אנחנו לא יכולים. אז מה קורה כאן עם הפליקפלאק הזה של עדות המרגלים? בפעם הראשונה הם אומרים שהארץ טובה, ואומנם העם חזק, אבל לאו דווקא בלתי מנוצח, אבל חזק מספיק כדי שאולי לא כדאי לנו להילחם איתו. בפעם השנייה הם כבר אומרים שהארץ היא לא טובה, וגם אומרים מפורשות, לא נוכל לנצח אותו, בלתי אפשרי. לא רק קשה, קשה ברמה שלא משתלם, אלא בלתי אפשרי. תמיהה נוספת קשורה לתגובה של העם. שהעם שומעים את הדיווח של המרגלים, והם משתכנעים בדברי עשרת המרגלים, הם מתעוננים ואומרים, לא מתנו במדבר הזה. עדיף לנו למות כאן במדבר. או לשוב מצרימה. עכשיו, זו נראה מפליאה. באיזה הקשר האלטרנטיבה העדיפה בעיניך, לא משנה כל כך על מה מדברים, האלטרנטיבה העדיפה היא למות במדבר? זה נשמע אבסורדי לחלוטין. לשוב למצרים, איפה שהיינו עבדים ומשועבדים, ועבדנו בפרך, ויתר הגזרות שתהיה לנו עדיף, גם אם הדבר הזה הוא מאוד קשה, מאוד מסוכן, האלטרנטיבות הללו עדיפות? זה,
סליחה? פליטת פה. פליטת פה, אז הם לכאורה אומרים את זה באיזשהו שכנוע, וזה נורא מוזר שאדם יכול להשתכנע באבסורד שכזה. ולא זו בלבד. אחרי שהקדוש ברוך הוא מגיב, והוא אומר להם, הוא אומר לעם ישראל, כן? כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם. במדבר הזה ייפלו פגריכם. אמרתם שאתם מעדיפים למות במדבר, אז אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, אני נותן לכם מה שביקשתם, אתם באמת תמותו במדבר, והדור של הילדים שלכם ייכנסו לארץ. ואיך מגיבים לזה מיד עם ישראל? בשבר עצום. עכשיו, גם כאן, לפני שנייה אמרת שזו האלטרנטיבה שאתה מעדיף. עכשיו אומרים לך, אוקיי, אם זו האלטרנטיבה שאתה מעדיף, אני נותן לך את האלטרנטיבה שאתה מעדיף, ומיד באותו רגע, שבר עצום, מה פתאום, איך יכול להיות? ועם ישראל מחליטים בעצם, כן? עכשיו, אחרי שאמרו להם לא עולים, מחליטים שהם ינסו לעלות בכוח ומתאסף צבא, ומנסים לעלות להילחם, ומכיוון שארון ברית השם נשאר במחנה, והשם בעצם לא נמצא איתם בקו הזה, הם כמובן מובסים. אז מה קורה כאן בפרשה הזו? גם עצם היציאה למבחן של הארץ הוא משונה מאוד. גם הפליק פלק המוזר בין הגרסאות של המרגלים, שהם מתחילים בלהעיד שהארץ טובה והעם חזק, ואחרי זה משנים גרסה לזה שהארץ רעה והעם הוא בלתי מנוצח, מעבר לחותם המנצח אותו, במפורש. וגם בפעם השלישית, שהעם בתגובה לדברי המרגלים אומרים, טוב, אנחנו מעדיפים משהו אחר, אבסורדי, למות במדבר, והקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, זה מה שאתם רוצים, זה מה שניתן לכם, ומיד שבר גדול, וזה לחלוטין מה שאנחנו לא רוצים, ואנחנו מנסים לחזור למה שהיה מיועד קודם, מה שדחינו לפני שנייה. אז אני רוצה אולי לנסות לגשת, לפתור, להתייחס לשאלות האלו, באמצעות שיר שמוכר לכולנו, וכבר נרמז בכותרת של השיעור הזה כפי שפורסם, כן, שהניסוח היה בין אין לי ארץ אחרת לארץ אוכלת יושביה. אז השיר המפורסם, אין לי ארץ אחרת, שנכתב על ידי אהוד מנור, בתגובה לנפילת אחיו הצעיר במלחמת ההתשה, אחד מהשירים המפורסמים והמוכרים בחברה הישראלית, אומץ כשיר גיוס, שיר מחאה בידי כל מיני קבוצות בחברה הישראלית, החל מההתנגדות למלחמת לבנון, סמוך לצאת השיר, דרך המחאה נגד ההתנתקות מרצועת עזה, וכלה במחאות שראינו שנה שעברה נגד הרפורמה המשפטית, ההפיכה השיפוטית, כל אחד על פי גרסתו, מה שמכנה את המאורע הזה. ואהוד מנור בשירו אין לי ארץ אחרת מציג עמדה בסיסית שונה מאוד מזו שמציגים המרגלים. אז השיר כידוע, אין לי ארץ אחרת גם אם אדמתי בוערת. זוהי הארץ שלי, וגם אם היא נמצאת במצב נורא, כואב, היא בוערת, מסכנת אותנו, אנחנו נפגעים ממנה, היא עדיין הארץ שלי. החתימה של הבית הזה, גם כן אותו מוטיב. בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. לא משנה הקושי, לא משנים המחירים, זה הבית שלי. ובאמצע של הבית יש איזשהו הסבר, איזשהו פירוש, למה אין לי ארץ אחרת? כי הוא אומר, רק מילה בעברית חודרת אל אורכי, אל נשמתי. מה פירוש המשפט הזה? לפחות כך אני מבין אותו. רק המקום שבו נמצאת העבריות, שבו נמצאת המהות או הזהות, או כן, האני של העם הזה, זה המקום היחיד שאני רוצה ויכול להיות. יש לי זיקה מיוחדת למקום הזה, בגלל שתרבותי כאן, בגלל שההיסטוריה שלי כאן, בגלל חבלי הארץ האלה שהזיקה המיוחדת של העם שלנו אליהם, במשך 2000 שנה, הדבר הזה הוא שלי, ומול מה שהוא שלי, אין חשבונות. אהוד מנור בעצם מביע כאן שיח של אהבה, שאדם אוהב משהו, כן? אוהב
את ילדיו או את הוריו, למשל, אין כאן חשבונות של כדאיות. טוב, מסתבר שהילדים שלי הם לא הכי מושלמים, יש להם כל מיני פגמים, אז נחליף אותם בילדים אחרים, כן? נלך לארץ אחרת, נחליף את הילדים בילדים אחרים, אולי חכמים יותר, אולי מנומסים יותר. הדבר הזה הוא בחירה הגיונית. מאוד הגיוני להחליף את הילד שלך בילד יותר מוצלח, אם מה שמעניין אותך זה שיהיה לך ילד ושהוא יהיה מוצלח. אבל מה שמעניין אדם זה לא שיהיה לו ילד מוצלח. מה מעניין אותו? הילד שלו. הילד שלו. האהבה שאינה תלויה בדבר, בדיוק. ומול זיקה כזאת, אין חשבונות של טובה היא עם רעה. ואין חשבונות של המכשולים חזקים וצריך לשלם מחירים גבוהים, אז לא נתמודד איתם. עכשיו שימו לב, הזיקה הזו של האהבה ושל השלי, היא לא זיקה של הדברים שלי הם טובים נקודה. כן, הבית השני של השיר המפורסם, שלא נעבור אותו משפט משפט, אבל הוא מוכר לכולכם ואנחנו מכירים אותו, כן? לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה. כלומר, יש להישיר מבט אל הדבר שאני אוהב ולהיות מסוגל לזהות מתי יש פה דברים רעים. ואם יש בו דברים רעים, אז אני אתעקש ואנסה לתקן. אני לא מתעלם, אני לא מחפה, אני לא מנסה לשכנע את עצמי שהכל טוב מתי שלא טוב. מה קורה לדברים שאני אוהב מתי שמתגלים בהם בעיות ופגמים, ואני מתעלם מהם מתוך איזשהו שכנוע שהכל טוב ולא יכול להיות שיש משהו רע בילדים האהובים שלי או בארץ האהובה שלי? אני מביא עליהם חורבן. אם אני לא מוכן להכיר במגרעות ובחסרונות, אז הדבר ילך ויסתאב וייהרס. האהבה אין פירושה לא להיות מסוגל לראות בעיות וחסרונות. היא בדיוק להיות מסוגלים לראות את החסרונות, ואז להתאמץ לתקן. לאור העמדה הזאת, הסנטימנט הזה של אהוד מנור, אפשר לחזור ולנסות לקרוא את פרשיית המרגלים. שמשה רבנו שולח את המרגלים עם הקטריונים לבחון את הארץ, אם טובה היא או רעה, אם העם חזק או רפה, אז אפשר להבין את השליחות הזו בשני מובנים. מובן אחד, זה מה שדיברנו קודם, כמבחן. אני ניגש לדבר מה, אני בוחן אותו, אם טוב, רע, לוקחים, לא לוקחים, וכולי. אבל מושג אחר או פרספקטיבה אחרת היא לקחת את זה כהכנה, כהתכוננות. כלומר, ההחלטה שהולכים על הדבר הזה כבר התקבלה. אנחנו כבר מחויבים לדבר מראש, אנחנו הולכים על זה, אין לי ארץ אחרת. אבל אני צריך לפקוח עיניים ולראות אם טובה היא, אם רעה. אם טובה, נהדר. אם רעה, אני צריך להתחיל לחשוב כיצד אני מתקן ומשפר. העם, אם חזק או רפה. אם רפה, אז זכינו, יהיה קל. אם חזק, אז אני צריך לדעת איך להכין את עצמי כמו שצריך למלחמה. כלומר, יש כאן רק שאלה של להתכונן לקראת הדבר, אבל לא שאלה של האם אנחנו נבחר בזה או לא. זה הכישלון של המרגלים בעצם. אופרטיבית. בדיוק, אופרטיבית. זה הכישלון של המרגלים, שהם ראו את השליחות שלהם כיציאה למין מבחן כזה של האם אנחנו מעוניינים בדבר או לא, במקום לראות את זה פשוט כמין איסוף מודיעין, להתכונן לקראת הדבר ולהבין מה הדרך הכי נכונה לגשת אליו. אני מדלג דווקא עכשיו לקושייה השלישית מסדר באלו שהעליתי, שהעם אומר, כן, טוב לי מותי במדבר, טוב לנו מותנו במדבר, וכשאומרים להם, אוקיי, אז תמותו במדבר כמו שביקשתם, מיד הם מתהפכים. מה קורה כאן? אנחנו מגלים, בדיעבד בעצם, שכן כוננה בעם איזשהו סנטימנט כזה של אין לי ארץ אחרת. כלומר, ברגע שאומרים להם, אתם לא תקבלו את הארץ, הם לא מסוגלים להשלים עם זה. זה שבר גדול ונורא והיום. כלומר, בהתחלה, משום מה, הם הצליחו לשכנע את עצמם שהם לא מעוניינים בדבר הזה, אבל ברגע שנכתה עליהם המכה שבאמת, אוקיי, אתם לא מקבלים, פתאום התעורר מהם מחדש התפיסה הזאת,
של לא, לא, אנחנו לא יכולים בלי זה, אנחנו לא מסוגלים לאבד את הדבר הזה, אנחנו לא נעלה, תנו לנו לנסות, אנחנו לא רוצים להישאר במדבר. יש כאן איזושהי דינמיקה שהיא מאוד מוכרת הרבה פעמים מהחיים, ושירים רבים כבר נכתבו על זה, שאדם לא יודע מה יש לו עד שזה איננו, נכון? כן, זה ג'וני מיטשל מפורש, don't seem to go, but you don't know what you got till it's gone. כן, ככה זה תמיד הולך, אדם לא מבין מה יש לו עד שהדבר הזה נעלם. לא רק בשירים פופולריים, גם בשירה המקראית שלנו. כלומר, אותם פסוקים מפורסמים משיר השירים, מהדהדים את אותה דינמיקה שהתרחשה כאן מפרשיית המרגנים. מגיע הדוד, דופק על דלתה של הרעיה, והרעיה, פשטתי את כותנתי, איך אחר בשינה, רחצתי את רגליי, איך אחר תנפם, יש פה, כן, בהשאלה אלינו, יש כאן איזשהו מחיר עכשיו, לקום ולפתוח את הדלת. זה קשה, זה לא נעים, זה לא רצוי, זה מאתגר, ולכן היא לא קם. אבל כשהדוד חמק עבר, פתאום היא קלטה שהדבר עבד לה, ומיד קמה ומסתובבת ברחובות, ומחפשת ולא הועיל את הדוד שכבר הלך אחר שהחמיצה את ההזדמנות. אז יש לנו כאן מין דינמיקה כזו, שבה העם בעצם שמע שיש מחירים כבדים לניסיון לעלות לארץ, ושיש בעיות בארץ, ארץ בית יושביה, לא הכל טוב שם, והעם אל מול הדבר הזה לא רוצה לקום ולעשות מעשה. ואומר, אני לא מעוניין. כשאומרים לו, אוקיי, אז לא יהיה לך, פתאום הרגש הזה של אין לי ארץ אחרת מתעורר שוב, אבל כאן במקרה הזה, מאוחר מדי. נחזור רגע לתמיהה השנייה שהבאתי האמצעית, על הפליק פלק בגרסה של המרגלים. כי הוא יכול אולי ללמד אותנו משהו מעניין על הדינמיקה שהתרחשה שם. קודם כל באים המרגלים ואומרים, הארץ טובה, אבל העם חזק. באים יהושע וכלב ואומרים, אנחנו יכולים לנצח. פתאום המרגלים עושים דאבל דאון, פתאום יש להם תירוץ חזק יותר כפול, למה לא לעלות. אנחנו לא יכולים לנצח, הוא לא רק חזק, אי אפשר לנצח, ולא רק זה, אלא הארץ בעצם הארץ לא כזאת טובה, היא ארץ פחית יושבה, היא לא טוב. ההידרדרות הזו בעדויות, מידע אולי משהו על ההלך הנפשי של המרגלים. כן? כפי שאומר לפעמים, כן, המשפט השגור בעגה הצבאית, אין לא יכול, יש לא רוצה. אוקיי? אז כשהמרגלים אומרים, זה הולך להיות קשה, ומולם, כלב יהושע אומרים, זה אפשרי, עונים המרגלים, לא יכול, לא יכול שהם לא אמרו אותו קודם. לא רק לא יכול, בעצם גם לא כדאי. מאחורי הלא יכול הזה והלא כדאי הזה שמתחדש בסבב השני של העדויות, יכול להיות שמתחבא איזשהו לא רוצה. לא רוצה בגלל המחירים הכבדים שכרוכים בכניסה לארץ. יהיה קשה מאוד להילחם בעם החזק, אנחנו לא רוצים לשלם את המחיר הזה. עכשיו אומרים לנו, מנסים לשכנע את העם שאפשר לנצח, אז אנחנו עכשיו נטען, לא, לא. בעצם זה לא רק קשה, בעצם ממש אי אפשר. יש כאן איזשהו חוסר רצון להיכנס בגלל המחירים הכרוכים. חוסר רצון הזה מדביק את העם, ואז כשמגלים לעם, תראו, אתם בעצם לא יכולים לקבל, אז פתאום מתגלה מתוכם הרצון אולי העמוק יותר, המשמעותי יותר, המקורי, של באמת אין לי ארץ אחרת, ואנחנו באמת רוצים להיכנס אל הארץ, ולא יכולים, כן, לא יכולים בלי הדבר הזה. זה חסר תחיש מבחינתנו, וזה שבר גדול מאוד. יש בי, מידותי, יש בי סלידה לדרשנים שאוהבים לקשר דברי תורה ו...
שיחות על פרשת שבוע לענייני פוליטיקה ואקטואליה. אני לא מחבב את זה. אבל היה לי קשה מאוד לקרוא את הפרשה הזו מבלי שיזרקו אליי כל מיני מקבילות מחווייתנו בשנה שחלפה לנו, כבר יותר משנה. כן? היה לנו כאן התמודדות, אגב, בשני צדי המתרס של הסתכלות על הארץ ותחושה שמשהו כאן לא טוב, משהו כאן אפילו מאוד רע. והיה לנו כבר דיבורים על אם זה כך, או אם זה עומד להיות כך וכך, כי ישנו את המשטר באופן כזה או כזה, כי יכריחו אנשים כאלה וכאלה להתגייס, אז כבר עדיף להיות בחוץ לארץ. היו הצהרות. אם יקרה את הדבר הזה, אנחנו נקום ונלך. גם היו דיבורים, אני מתקשה שלא לראות את זה. על מדינת יהודה וישראל. על כך, היו דיבורים על פיצולים, אבל היו דיבורים על כך שהבעיות שהתמודדנו איתן, כן, בארץ באותה תקופה, כל אחד על הצד השני, הצד השני שמתמודדים איתו, הם יותר גרועים מהגרועים שבאויבינו. לעתים גם נאמר במפורש, הם יותר גרועים מהחמאס. שבאמת, בזמן אמת, בעיניי לפחות, זו הייתה אמירה אבסורדית. איך אדם מגיע לרמת שכנוע שהוא חושב שהדינמיקה פנימית כזו או אחרת, היא גרועה יותר מאפשרות המלחמה ואובדן החיים, ואולי הסיכון הקיומי מול האיום החיצוני של אויבינו. אבל הנה, האיום החיצוני התגשם, והאבסורד הזה התגלה למי כל, ומיד התגובה של רוב רובו של העמיתה הפוכה. האנשים האלה שאתמול אמרנו שהם חמורים מהגרועים שבאויבינו, עכשיו אנחנו מתגייסים איתם ביחד ומסתרים בכל הכוח על האויב שהוא באמת הגרוע שבאויבינו. כלומר, אותו פליק פלאק שהתרחש בעם ישראל במדבר, שאנשים הצליחו להגיע לאיזשהו דרגת שכנוע עמוק, שהדבר הזה שאני מתמודד איתו, המחיר הזה שאני צריך עכשיו להתאמץ ולשלם אותו כדי לנסות להיטיב ולנסות לתקן, הוא כל כך גרוע שכבר עדיף, הוא עדיף להיות נתון לחסדיהם של אויבים שלנו. באמת אמירה שהיא בעיניי, היה פלאי בעיניי שאנשים הצליחו להשתכנע בזה. כנראה שהם עולם לא השתכנעו בזה באופן עמוק. ראינו בסוף את התגובה אחרי שהתרחיש האסוני התרחש. אני חושב שמה שקרה כאן בסיפור של פרשיית המרגלים, זה שנוצר איזשהו פער, פער בין הרצון אולי העמוק, הכנה, שהוא הרצון להיכנס לארץ המובטחת, כי אין לי ארץ אחרת, לבין הרצון האולי יותר שטחי להימנע מכניסה לארץ המובטחת, בגלל שזה כרוך בקושי, בגלל שזה כרוך במחירים, וחוסר הרצון להתמודד עם הקושי והמחירים, מאפשר לאדם לשכנע את עצמו שהדבר הזה בעצם, הדבר הזה שקשה להשיג אותו, אולי בעצם אני בכלל לא, אולי בעצם אני בכלל לא רוצה אותו, הוא בעצם לא טוב. ואולי בעצם הוא מחוץ להישג ידי בכלל, אין טעם לנסות, אני לא יכול להשיג אותו. אני חושב שבזה רנפין בחיים היומיומיים שלנו, דינמיקה הפסיכולוגית הזו מתרחשת. אדם עומד במשהו שהוא רוצה, מגלה שקשה מאוד להשיג, ויכול להפעיל על עצמו המון כלים של שכנוע עצמי, למה בעצם אני בכלל לא רוצה את הדבר הזה, בעצם מעולם לא רציתי את הדבר הזה, פשוט לא שמתי לב. או בעצם הדבר הזה הוא, זה פשוט בלתי אפשרי, אז אין טעם לנסות, ואני אלך ואני אבחר לי משהו אחר. אז יש כאן איזשהו פער בין הרצון הפנימי, החזק, אולי השורשי של אין לי ארץ אחרת, לבין הרצון האולי אינסטינקטיבי, אבל פחות עמוק, להימנע מכל מיני קשיים והקרבות שצריך להקריב, אני כבר רומז לקישור לחלק נוסף בפרשה, כל מיני קורבנות שצריך להקריב כדי להגיע לדבר שאנחנו באמת רוצים.
הקשר כאן הוא בחוסר הקפיצה, נדרשת איזושהי קפיצת אמונה מהרצון הפנימי העמוק אל לעשות טבילת אש, yeah. להיכנס בכל זאת, כן? לקפוץ אל תוך ים סוף אם תרצו, עם מלך אחורה לספר שמות. לעשות בכל זאת, על אף הקשיים, על אף הרצון שאומר לי שאני לא מעוניין בדבר הזה, לנסות להיזכר ברצון היותר עמוק והיותר מקורי, וללכת על זה בכל זאת. זה מה שהמרגלים ובעקבותם עם ישראל כשלו מלעשותו בפרשה. אז כמובטח, אני רוצה, עם הזמן שיש, לנסות אולי לקשר את הדברים האלו לחלקים נוספים בפרשה. ואני רוצה לדבר דווקא על פרשת הציצית. פרשת ציצית. מה זה הסיפור של פרשת ציצית? הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל להטיל בבגדיהם ציציות. ומדוע? כדי שזה יהיה תזכורת. דמן תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים ללאיכם. למה צריך ציציות בתזכורת? עם ישראל מסתובב בעולם ושוכח מדי פעם שהוא עם ישראל, ושיש לו אל שהוציא אותו ממצרים, לפני לא הרבה זמן, זה עדיין זיכרון חי, כן? ושיש מצוות, כן? אני עצמי אדם שומר מצוות, אני מכיר הרבה אנשים שומרים מצוות, לא כולם מקפידים במצוות ציצית, והם בדרך כלל לא שוכחים את העובדה שהם דתיים. בשביל מה צריך, למה צריך את הכלי הזה של הציצית שנמצא על הבגד כתזכורת? ואיזו מין תזכורת זו? למשל, אתה מכיר את המין המפקדות. כל הנשים לא לובשות... נכון, נשים לא לובשות ציצית, כן, אז הן שוכחות. נביא איזשהו משל מהחיים היומיומיים. יש כל מיני דברים שלאדם לעתים קרובות לא כל כך מתחשק לו לעשות. כן? למרות שאולי יודע שהוא צריך לעשות אותם. למשל, נעשות ספורט. אוקיי? אדם, כדאי לו לעשות ספורט, אבל ממש אין לו חשק לעשות ספורט. עכשיו, מה האדם הזה יודע? הוא יודע שאם הוא יעשה ספורט, אפילו פעם אחת, מה יקרה אחר כך? הוא ירגיש טוב. כן? הוא כנראה לא יתחרט על זה שהוא בחר לעשות התעמלות. נכון? כשהאדם חושב קדימה על הדבר שהוא אולי אמור לעשות, הוא לא מסוגל בכך לראות מספיק את הטוב בזה כדי שהוא יוכל לרצות את זה. אבל כשהוא נמצא בפעולה עצמה, בצורה בלתי אמצעית, הוא מיד חש שזה טוב לו. אז צריך להתאמץ ולעשות את המין קפיצה הזו של אומר, טוב, אני אכריח את עצמי עכשיו לעשות את זה, ואחר כך בסוף אני אומר, לא, איזה מזל שהכרחתי. כן, דוגמה נוספת לפעמים, לצאת מהבית, לטיול, בטבע. הרבה פעמים אדם לא מתחשק לו לצאת מהבית, הוא יודע שזה יעשה לו טוב, הוא לא מתחשק לו לצאת, ואם הוא מכריח את עצמו לצאת, אז אחרי זה באמת, הוא רואה כי טוב, הוא שמח שהכריח את עצמו. עכשיו, ככל שאנשים עושים את הדברים האלו בקטירות יותר גבוהה, ככה יותר קל להם להכריח את עצמו. אדם שלא מתאמן, לא עושה ספורט בצורה קבועה, עכשיו אחרי הרבה זמן שלא יתאמן, נסה להכריח את עצמו להתאמן, קשה. אדם שעושה ספורט בצורה קבועה, יכול להיות שכל פעם, בכל שני וחמישי, אין לו חשק אחרי עבודה עכשיו ללכת לעשות התעמלות. אבל אם הוא עושה זאת בקביעות, יהיה לו קל יותר להכריח את עצמו. מדוע? כי הזיכרון המוחש של החוויה הבלתי אמצעית, על כך שזה באמת היה לי טוב, הוא טרי. ככל שהזיכרון הזה טרי יותר, ככה קל יותר לעשות את הקפיצה הזו, של להכריח את עצמך להשתתף בזה שוב. כלומר, ככל שיש יותר מגע ישיר עם הדבר, כך יותר קל לנו להרגיל את עצמנו להמשיך ולהכריח את עצמנו לעשות את זה, למרות אי חשק ולמרות מחירים וקשיים ומאמצים שקשורים בזה. אם כך לגבי משהו כמו ספורט או כמו טיול,
שהאמת שיש לנו כל מיני דרכים רציונליות, הגיוניות גם, לשכנע את עצמנו למה זה כדאי. כלומר, אם אני אעשה ספורט אני ארגיש טוב, ולא רק זה, נכון? אני חזק יותר, אני בריא יותר, זה ייטיב לי בכל מיני דרכים, כן? יש כל מיני סיבות רציונליות לבחור בזה. אבל בואו נחזור רגע לאהוד מנור. אני קצת סוטה הצידה בעקבות הדברים שלך. מחר בבוקר, בתחנה הראשונה, פילאטיס, הרבה צעירות, מבוגרים, עושים את זה על הרצפה. זה דוגמה. אתה ממליץ. בבקשה? אתה אומר זה כהמלצה. כן, אני עושה את זה כל הזמן. אני אגלה, אני גם התאמנתי תקופה בפילאטיס, ואני גם לא ממליץ. נחזור לענייננו. נלך חזרה שוב לאין לי ארץ אחרת של אהוד מנור. אוקיי? ולסיפור של הדברים שהם שלי ואני אוהב אותם. איזו סיבה רציונלית, הגיונית, יש לאדם להעדיף את הדברים שלו מאשר דברים אחרים, שהם אולי טובים יותר? אנחנו יכולים לנסח מבחינה רציונלית, כמו שאנחנו מנסחים מדוע הספורט טוב לנו, האם אנחנו יכולים לנסח מדוע אנחנו רוצים את הילדים שלנו דווקא? אין דרך, זה מובן לנו לחלוטין, מאליו. זה מוכר, זה מוכר, זה לא מוכר. לא, יש דרך קצת פילוסופית, אבל מדובר על אחדות בעצם. מה ששלך הוא בעצם חלק מהאחדות הכוללת שאתה מבחין בה. יש אחדות שאתה לא מבחין בה, יש הרבה אחדות שאתה לא מבחין בה. זאת הייתה שאלה רטורית, או לא? לא, אני מסכים, יש טיעון כזה, כלומר יש טיעון כזה של הדברים שהם שלך הם בעצם חלק ממך, איזשהו אקסטנציה, המשך שלך, כן? וכמו שאדם בוחר בעצמו, הגיוני שיבחר במה ששלו. אבל בדברים האלה, עוד יותר מאשר בדוגמאות אחרות שהבאנו, הסיפור הזה של המגע והעוצמה הרגשית שחווים בזמן הפעילות, משחק תפקיד הרבה יותר גדול. כלומר, באמת, אם נעשה טבלה של יתרונות וחסרונות, למה כדאי לי עכשיו לבלות זמן עם המשפחה, או להשקיע בחוג פרשת שבוע שקשור לבוא במגע עם המורשת שלי והמסורת שלי, לעומת להישאר בבית ולעסוק באיזשהו בידור ומשהו שיותר קל ונוח ולרצה איזשהם אולי חשקים שיש לי כרגע. הסיפור או המוטיבציה באה באמת הרבה יותר מהסיפור הזה של המגע הבלתי אמצעי. אני בא בקשר עם הדבר, ואני חווה את החוויה, בדיוק את החוויה הזו, של הנה, זה אני כאן. יש כל מיני דברים שאני עושה, שאני לא דווקא מרגיש שאני כאן. שאני שותף כלים למשל, או מטפל בענייני הבית, זה לא דווקא פעילות שבה אני מרגיש את הווייתי בא לידי ביטוי, ואת הקיום שלי באיזה מין חוויית מלאות. שאני עוסק בדברים ששייכים לי, זה בדיוק מה שאני מרגיש. אבל, מכיוון שהזיקה הזו היא זיקה תלוית רושם, יותר מאשר תלוית שכנוע אינטלקטואלי, אז ככל שנוצר מרחק ופערים בין הפעמים שאנחנו באים במגע עם הדבר הזה, כך גם הקשר נחלש והמוטיבציה לגשת אליהם שוב נחלשת. אדם שהוא לא עלינו מרוחק מקרובי משפחתו, מסיבה כזו או אחרת, מילדיו, מאחיו, אחר כמה זמן, החיסרון פחות מורגש ביום יום. ולהביא את האדם למצב שבו עכשיו ניגש, ואני עכשיו אשקיע ועשה את המאמץ ואגש לחדש את הקשר הזה, או להביא את הקשר הזה לידי ביטוי, הוא קשה יותר ולא טבעי. ככל שהמגע הוא תחוף יותר, יומיומי יותר, ככה האדם יותר זוכר. זוכר כמה הדבר הזה יקר לו, זוכר כמה חשוב לו, זוכר כמה הוא לא רוצה להיות בלעדי זה. אז ננסח בצורה רציונלית ואינטלקטואלית למה הדבר הזה יקר לי וחשוב לי, אין לנו כל כך את המילים בשביל זה, כמו שיש לנו לכל מיני דברים אחרים, תועלתניים יותר. בשביל הדברים האלו היקרים באמת, מה שיש לנו כדי לתת לנו את השכנוע ואת הרצון ואת המוטיבציה לעסוק בזה שוב ושוב,
זה הרושם. וזה בעיניי בדיוק מה שמסמל הציצית, שהיא תזכורת מוחשת, דבר שמרגישים אותו, מרשרש כל הזמן על הגוף. זה ממצווה כזו שכל הזמן נוגעת באדם. זה משל בעיניי. כשהיא חוויה חשית, אז גם זה יכול לגרום דווקא לריחוק, לא? יכול להיות, כן, יכול להיות שחיכוך גבוה מדי יכול לגרום לריחוק. זה בהחלט נכון. באופן כללי, אדם צריך לעשות את החשבונות עם עצמו, מה נכון, לא עולה, ומה הם יכולים או מתקשים לעשות. אבל כעיקרון, הקשר, כדי שיהיה מוטיבציה לעסוק בדברים שחשובים לנו באמת, ברצון הפנימי העמוק יותר, צריך באופן אקטיבי לתחזק את הדבר הזה, במגע, לא באיזה ניסיון לשכנע את עצמנו, כן, הדבר הזה חשוב ביקר, אלא לבוא במגע עם הדבר, רק באמצעי הזה יכולה להיות לנו תזכורת אמיתית, שזה הדבר אותו אנחנו רוצים. אני חושב שזה גם משתמע, בעיניי, יותר לדרוש מלשון הפסוקים. כלומר, כשבסוף התורה מציינת את הסיבה למה אנחנו עוסקים למה ילבוש ציצית, כן? למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, היה אפשר לעצור כאן, נכון? המשימה הושלמה. תלבשו ציצית, למען תזכרו, לעשות את המצוות. אבל שם העניין לא מסתיים, אלא ממשיך הלאה. והייתם קדושים לאלוהיכם. מה פירוש והייתם קדושים? אז אפשר לתת המון פרשנויות לעניין. אבל אני חושב שהדרך הכי נכונה להבין מה זה להיות קדוש, זה להתבונן בהפך שלו. מה ההפך של קדושה? חולין. ההפך של קדושה זה חולין. לא רוע, לא טומאה, טומאה זה מול טהרה, ההפך של קדושה זה חולין, כלומר, סתמיות. דברים שאין להם ערך אמיתי. זה לא מצווה, זה כדי לזכור את המצוות. כן. זה לא מצווה. ציצית, כן, ציצית נחשבת כמצווה בעצמה, כי יש נוסח של ציווי, כן, אבל היא מצווה שבאה בעצם להורות על המצוות האחרות. אבל אם אפשר לדרוש את המושג הזה של ויהייתם קדושים לאלוהיכם, אני הייתי אומר שהציצית, הייעוד שלה, זה לסייע לנו להתמיד ולהתניע בעצמנו את הרצון להיות קדושים, ולפעול על פי הרצון הזה. ולהיות קדושים במובן של לא להיות סתמיים, לא להעביר את החיים רק במעשים שהם סתמיים, או שהם אמצעים, כלומר יש בהם תועלת, כן? עובדים כדי להתפרנס, כן? אוכלים כדי לסבוע, עושים כל מיני משימות כדי להשיג כל מיני יעדים, אבל בסוף, למה לנו כל הדברים האלה? למה לנו פרנסה, ולמה לנו תנאים, ולמה לנו תנאי שהדברים האלה מאפשרים לנו, כדי שנוכל לעשות משהו שהוא מבחינתנו לא סתמי, משהו שמבחינתנו יש לו ערך אמיתי, משהו שבשפה מקראית, אני חושב, אפשר לכנות אותו קדושה. באדם יש איזשהו רצון עמוק, מתמיד, להיות קדוש. קדוש במובן הזה, שהחיים יהיו מלאי ערך, שאני אצליח להקדיש את עיתותיי, כמה שאני יכול, לפעילויות, למעשים, לדברים שהם מבחינתי בעלי ערך אמיתי ולא סתמים. אבל כפי שכולנו יודעים, אני חושב, מניסיון החיים שלנו, המרדף אחר הדברים הללו הוא הרבה פעמים כרוך במאמץ ובקשיים. אם נחזור לדוגמה באמת הקלה להבנה שכבר עלינו כמה פעמים, של יחסי קרבה ומשפחה, ביחסי אהבה יש הרבה אלמנטים של הקרבה ושל מחירים ושל קושי ושל צורך להתעמת לפעמים, ויש המון סיבות לאדם לא לרצות את זה.
דיברנו כמה פעמים כאן על הזיקה בין אדם לילדיו, יש אנשים, כן? אני לא דווקא רוצה, אני אשתדל להישמע לא שיפוטי, אבל יש אנשים שבוחרים לא להביא ילדים, מכל מיני סיבות, וזו תופעה שבעולם, על פניו, הולכת ומתרבה. עכשיו, אני באמת לא רוצה כאן להיות מאוד שיפוטי, כי יש אנשים שיש להם באמת נסיבות מיוחדות משלהם, וקשיים מיוחדים משלהם, וזה לא בחירה שהיא בהכרח לא לגיטימית. אבל יש הרבה אנשים שאומרים מפורשות, שהסיבה שהם בוחרים לא להביא ילדים, זה כי הם לא רוצים שזה יהרוס את החיים שהם בנו להם. הם לא רוצים את הכבלים הללו, כי הם רוצים לנוע במקום למקום. אולי לשנות מדי פעם את הפרנסה שלהם כך שהם לא מחויבים לרמת חיים מסוימת ולתשלומים מסוימים שגידול ילדים גובה מהם. הם לא רוצים את הקשיים הנלווים, לא לישון בלילה, להתעסק עם כל מיני דברים, ולכן הם מעדיפים פשוט לא. לפי העמדה הזאת המפורשת, אני אולי מרשה לעצמי כן להיות יותר שיפוטי, או לכל הפחות הייתי רוצה לומר לאנשים האלו שחבל. זאת אומרת, אתם מפספסים משהו אמיתי, שבחישובים הרציונליים שלכם, אתם יכולים לראות למה זה אולי לא כדאי הדבר הזה. אבל ברגע שהדבר הזה נמצא, מבינים שבלעדיו אי אפשר, ואיך העליתי בדעתי להיות בלי הדבר הזה. אז שוב, אני לא רוצה, כן, אנשים עושים את הבחירות שלהם מהסיבות שלהם, וחלקם יש סיבות טובות ומצדקות שאני בעצמי הייתי חותם עליהם, אני לא רוצה עכשיו לצאת בקריאה גורפת שכל מי שבוחר לא להביא ילדים, אז משהו אצלו, לא יודע, לא בסדר או משהו כזה. אבל בכל זאת, יש כאן איזושהי עמדה שיש משהו עמוק וערכי ומשמעותי שהאדם באופן עמוק חפץ בו, והמחירים והרצון ממנע מהם, שנמצא קצת יותר מעל בפני השטח, וחוסר המגע היומיומי עם הדברים בעלי הערך הללו, שבגללם אנחנו, הזיכרון של הערך שלהם מתשתש אצלנו, קוראים לאנשים להימנע מלעשות את הדברים שהם באמת הכי הרבה בעלי ערך עבורם, מה שמישהו בשפה מקראית הייתי קורא לו קדושה. מהבחינה הזאת אני חושב שקשרנו את סוף הפרשה בתחילתה. לעם ישראל היה בו הרצון העמוק הזה של אין לי ארץ אחרת. רצון שראינו אותו פורץ ברגע שהם נתקלו באמת באפשרות של לא ניכנס לארץ, שכבר היה מאוחר מדי. אבל בגלל חוסר היכולת להתגבר על הרצון האולי יותר שטחי של להימנע ממחירים כבדים שכרוכים כניסה לארץ, והחשש ממשהו חדש וההתמודדויות שנצטרך להתמודד איתם גם אחרי שניישב את הארץ, הצליחו לשכנע את עצמם שהם לא מעוניינים בדבר הזה. ומפח גדול ו-40 שנה שנאלצו להסתובב במדבר, דור שלם שעבד, רק הדור הבא יכל להיכנס. פרשיית ציצית רוצה, אני חושב, להיכנס בדיוק לבעיה הזו. כדי להתגבר על הבעיה שהרצון העמוק הפנימי לפעמים מובס בידי הרצון היותר שטחי להימנע מקושי, עם כל השכנוע העצמי למה אני בעצם לא רוצה את הדבר הזה ולא יכול שנבנה על כדי זה, כדי להתגבר על הקושי הזה, יש צורך במגע יומיומי תחוף עם הדברים שאנשים, שאנחנו אוהבים, שיקרים לנו. בפעמים הראשונות, קשה לעשות את הקפיצה הזו. לעם ישראל, שעוד לא הכיר את הארץ, עמד בפני כניסה בפעם הראשונה, לא הצליח, לא עמד לזה. אבל ככל שעושים את זה בצורה יותר תקופה, ככל שהמגע הוא לעתים יותר קרובות, כך הזיכרון של הערך וחוויית הערך נותר טרי, והסיכוי שאדם יצליח להביא את עצמו לעשות את מה שבאמת יקר לו וחשוב לו, עולה. זה בעיניי, המסר מהפרשייה ציצית, שמבחינה הזאת אני חושב מתקשר יפה לסיפור של פרשיית המרגלים. אבל רק אגיד לך, שאני רואה בפרשת שבוע,
תמיד נקודת הזינוק לכאן ועכשיו. בדיוק ההפך ממה שאתה אמרת, אמרת שאתה לא אוהב לקחת פרשת שבוע למה שקורה. ואני בדיוק מסתכלת על זה, תמיד בלימוד של פרשת שבוע, וזה תמיד לוקח אותי לכאן ועכשיו, איזה אקטואליה. אני מסכים. אני הרבה פעמים אוהב להביא את הפרשה אל החיים. אני לפעמים סולד מהעיסוק באקטואליה והפוליטיקה, כשזה נעשה בצורה מאוד מגויסת. אני לא אוהב שמגייסים את הכתובים באופן חד משמעי לעמדה כזו או אחרת, אבל באמת כאן הדברים פשוט צעקו לי מתוך הכתובים, ואני מקווה שלב ידי לעשות את זה לא בצורה לא מותר מגויסת יותר מדי. כן. הרמב״ם מפרש את כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, כך מפרש הרמב״ם את העובדה שאתה כופה עליו לתת גט, אבל זה בכל זאת ברצונו. יפה, הסיפור של כופים אותו על מנת שמה רוצה אני, כן, זה אותו רעיון. אנחנו מכריחים אדם מתוך ידיעה שזה מה שהוא באמת רוצה. עכשיו, כאן אני יכול לומר שיש לי קושי גדול עם הרעיון הזה. עם הרעיון שכופים אדם לעשות את מה שאנחנו יודעים שהוא באמת רוצה. כן, בתחום, באחד התחומים שאני עוסק בהם, בעיקר בפילוסופיה, הפילוסופיה הפוליטית, כן, ההיגיון הזה הוא בוחין ממנו מאש, כן, כי הוא פוטנציאל לכפייה של נבנה, למין פרטנליזם, כן, מפחיד. יש שיטות פילוסופיות פוליטיות שממש בנו את עצמם על הגישה הזאת, כלומר של האזרח, יש איזשהו רצון כללי אמיתי, אני משתמש כאן במונחים של ז'אן ז'אק רוסו, שאולי לא בא לידי ביטוי בגלל ש... היחסים החברתיים מעוותים את הרצון הזה וגורים לו לרצות אינטרסים פרטיים כאלה עצמיים ונמוכים שלו, ולכן המחוקק הגאון צריך לכפות עליו או לגרום לו בכל מיני מניפולציות לבטא את הרצון הפנימי שלו. אז ההיגיון הזה מאוד, מאוד מדאיג אותי. בהקשר כאן אני חושב שיש משהו קצת שונה. למה זה משהו קצת שונה? כי הפעולה הזו היא עצמית, היא רפלקסיבית. כלומר, זה לא שמישהו עכשיו בא מבחוץ וכופה עליי לבלות אחר צהריים עם משפחה לצורך העניין, כן? אלא אני מתאמץ להרגיל את עצמי לעשות את הדברים האלו כנגד הרצון השטחי שלי, מתוך אמונה בעצם, אמונה וזיכרון, שהדבר הזה הוא יקר. כלומר, יש כאן תנועה של האדם כלפי עצמו, ויש פה קצת צוות בצוות עשויה. כלומר, במובן מסוים, האדם, שאולי לא נמצא במצב של לעשות את הרצון האמיתי האמור שלו, הוא זה שצריך לגרום לעצמו את הקפיצה הראשונית הזו, ולעשות את הדבר. כן, זה עניין שהוא מאוד קשה. אבל בכל זאת נדמה שכאן זו הציפייה או הדרישה. תזכיר לעצמך, אף אחד לא יכריח אותך, מתוך הנחה שזה מה שאתה רוצה, אבל אתה תזכיר לעצמך, ובזכות זה תצליח להכריח את עצמך. אצל המרגלים והעם בסיפור, הייתה כן כפייה, כי העונש היה מאוד מאוד חמור. כן, אבל לא כפו אותם להיכנס לארץ, כפו אותם לא להיכנס. כן. לגבי זה, הפסוק אומר שזה עצם אותו, זה עניין של ראייה, לא מגע, לא מחש. נכון. נכון, אתה צודק. שלו, הוא אמר שבשל הפסוק, הפסוק מופיע, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוותיי, כן? לא, לא מוחש. אפילו לא ממש נכנסיים באותו זמן, כי זה לא שלמה נכנסיים. נכון, נכון, זה משהו שאמרו את ממש חיצוני. טוב, אז כאן אני חוזר להערה שאמרתי קודם, שדרשנים בדרך כלל בורחים בלהצמד לפסוק, אלא אם כן יש להם תוהלת בלהצמד. אבל אני חושב שההבחנה הזאת, באופן נענד אמיתית, ההבחנה הזאת, אני חושב, היא לא מאוד משמעותית. כלומר, נכון, מדובר בראייה של הציצית, אבל שוב, זו צורה של מפגש בלתי אמצעי, עקבי, אני חושב שזה עדיין משמש את אותו עניין. כן, דברים, זה השלב שבו אנחנו, כיוון שאין לי אורח, אז אני כן רוצה לעבור לשיחה, אז אני שמח מאוד על ההערות והשאלות שלכם. איך האישה תזכור כשתסתכל על בעלה? השאלה הייתה, כן, איך האישה תזכור? בזכות זה שהיא מסתכלת על בעלה. ואם אין לה בעלה. אז תראו, יש סימני היכר מסוימים
הם שקיימים גם לנשים, במיוחד לנשים נשואות, אבל אולי גם לנשים לא נשואות בצורות לבוש ופרקטיקות שונות. אבל באותו מובן, אני נדמה לי שהגרסה המסוימת מאוד של איך אנחנו מבצעים את ה... מגיעים להישג הזה של ההיזכות, כן, של הציצית, של הציצית, בוא נאמר שזה לא חייב להיות דווקא ציצית. כלומר, אם אדם, במקרה הזה אישה, מודעת לכך שיש כאן דינמיקה כזאת, של רצון להיות קדושים במושגים שאני דיברתי עליו עכשיו, של למלא את החיים בערך, שיש לו התנגדות בגלל המאמצים והמחירים שקשורים במאמץ להשיג את הערך הזה, ואדם צריך לדעת שהוא צריך באיזשהו אופן להעמיד לעצמו מגע תחוף עם הדברים היקרים. אז אם זה לא יהיה באמצעות הדבר המסוים שנקרא ציצית, אז אנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו, גברים, נשים, שומרי מצוות ואינם שומרי מצוות, צריכים למצוא עבור עצמנו את אלמנט המגע התחוף עם מה שבעינינו הוא בעל ערך. כן? גם אדם שהוא לאו דווקא אדם מאמין או שומר מצוות, צריך לדעת לענות כלפי עצמו על השאלה, מה מבחינתי ימלא את החיים שלי בערך? אלו דברים בעיניי הם הדברים שהם באמת יש ערך בעשייתם. עכשיו שיש לי פנאי, עכשיו שהסתיימה למלאכת היום, עכשיו שאני חופשי לעשות ככל שאני רוצה. כדאי שהאדם ידע מה הוא רוצה. כדאי שיהיה לו תשובה לשאלה, מה לעשות עם הזמן היקר הזה ולאו דווקא רב הזה, שבו אני יכול עכשיו לעשות את הדבר שהוא הכי יקר ובעל ערך בשבילי. אז אם לא נשתמש בציצית ספציפית כדי לייצר את, את המגע הזה ואת, ואת הקשר הרציף או תחוף הזה עם הדברים היקרים, אז שנדע לחפש לנו איזשהו כלי אחר. האישה לא צריכה את זה באופן טבעי, יש לה את ה... אני חושבת שהיא לא צריכה את התזכורת הזו. יש לה באופן טבעי את הרצונות, את הדברים האלה שאתה אומר. מנהיים... מה שצריכים לעשות. באופן טבעי. אני אשמח אם תרחיבי. אני אומרת... לא יודעת, את התפקידים שלה כאישה, זה נראה לי שבאופן טבעי... יש באמת גישה לעתים במסורת שמסבירה שכהסבר לפער בין המצוות שגברים חייבים בהם ונשים לא חייבות בהם, מסבירות את זה באיזושהי נטייה טבעית יותר של נשים כלפי קדושה וכלפי רוחניות, שבשל הנטייה הטבעית הזו הן פחות זקוקות למצוות ולמגע היומיומי הזה עם עבודת השם. זה טיעון שהוא לא פשוט לאוזניים מודרניות, ודרשנים מודרניים נוטים שלא לראות אותו. אני יכול לומר בכנות שגם לי לא פשוט איתו. אני יכול לומר, כן, שהרבה מה שאמרתי כאן היום, בהשראת חומרים פילוסופיים שאני מתעסק איתם, שבשפה הפילוסופית קוראים לזה היום פילוסופיה של משמעות החיים. בעבר היו לזה אולי שמות קצת שונים, ואני יכול להגיד שפחות בכתבים האלה, בפרספקטיבה לאו דווקא דתית, אנחנו רואים כתיבה של גברים וכתיבה של נשים, פילוסופים, פילוסופיות, ואני לא מזהה פערים גדולים ברמת התחושות שמתארים והבעיות וההתמודדויות והצורך להתגבר על המשיכה לדברים שמסיטים אותנו ממה שמשמעותי בחיים שלנו, ולהתאמץ לבחור את מה שמשמעותי דווקא. אז יכול להיות, אם לצורך העניין אני אלך עם הטיעון המסורתי שלה, יכול להיות שבהקשר המסוים הספציפי של שמירת מצוות, יש היבטים מסוימים, לא כולם, כי נשים עדיין מחויבות ולא מעט מצוות, אבל יש היבטים מסוימים שבהם לנשים יש פחות צורך במצוות מסוימות, בגלל נטייה טבעית כלפיהן. אבל אני חושב שככלל, דווקא בדברים שהם לא בדיוק מצוות, כלומר, אם נחשוב על הדוגמאות שהבאנו כאן לדברים שיש להם ערך, כמו קשרי המשפחה,
אין מצווה מפורשת. כן, שלוש, כמו שיש שלוש פעמים ביום להתפלל, שלוש פעמים ביום לעשות משהו עם הילדים. אין לנו ציווי כזה. אבל כן, יש לנו דחף לזה, שאולי לפעמים אנחנו צריכים להתגבר עליו. עכשיו, לשמוט את העיסוקים החשובים שאני הולך להתעסק עם המשפחה, זה אולי לא דבר שהכי דחוף לנו, הכי מתחשק לנו, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להביא את עצמנו לעשות את הדבר הזה. אז זמננו ממש שניות לפני סיום, אז אני רוצה אולי במשפט לנסות לעטוף את הדברים שאמרנו. דיברנו על הכישלון של המרגלים, שנבע מכך שבאמת, של המרגלים ושל העם בקבותיהם, שבאמת היה רצון עמוק של אהבה לדבר שהוא שלנו, בדיוק כמו שהביע אהוד מנור בשירו אין בארץ אחרת, אבל הרצון הזה לא הצליח לבוא לידי מימוש, בגלל הרצון האולי שטחי יותר להימנע מהמחירים והמאמצים והקורבנות שכרוכים בהשגת הדבר הזה. אני טענתי שפרשת ציצית שסוגרת את הפרשה, מביאה איזשהו רעיון שמתקשר הדברים האלו גם כן. איך נצליח להימנע מהקשר הזה של המרגלים והעם? להימנע מהכישלון, ללכת אחרי הרצון העמוק שלנו להיות קדושים, כלומר, למלא את החיים שלנו בערך, להצליח ללכת עם הרצון הזה, ולא ליפול ברצון השטחי יותר של לא להקריב קורבנות ולא לשלם מחירים. באמצעות מגע תחוף עם הדברים שהם יקרים לנו, שמעורר ומשאיר בנו את הזיכרון שאת זה אנחנו אוהבים ואת הפעילות הזאת אנחנו הכי רוצים לעשות, זה יעזור לנו כל פעם מחדש לבצע את הקפיצה הזאת מהרצון העמוק, מעל הרצון השטחי, אל הגשמה במציאות. שבוע הבא תחזור לכאן אורית, אני בטוח שתשמח לראות את כולכם, נעם לי מאוד להיות איתכם כאן הערב, והמשך לערב.